שלום לכם, באים לסרטון הזה, אתם אומרים TF Minecraft, אתם צופים בעוד פרק של תמיר פלייז. היום אני בשרת מיינפלקס, מחכה לשחקן שייכנס ולא יוצא, בדרום I think. התחלתי לשחק בזה לא מזמן, לא העליתי פרק של זה, פעם ראשונה ששיחקתי בזה כשראיתם זה היה בלייב, ואתם ממש אהבתם את זה ואני ממש אהבתי את זה, זה פשוט מגניב, זה גאוני לדעתי, אני אוהב את ה... יצירתיות של מיינפלקס, כי הוא באמת שרת כאילו מיני גיימס יצירתי כזה. וזהו, אז אני אחכה שהסיבוב התחיל ואני כבר אראה אתכם. אוקיי, let's draw some stuff. היי מריו. גוד ג'י אל אברי אחד. אוקיי, וואו, כמה אותיות? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 אותיות. מה? איך אנשים כבר נחשו? רק מישהו שמכיר את כל המילים במשחק הזה. אין לי מושג מה זה. What the fuck? מה זה? כמו מה זה אמור לראות? מיינקראפט. וואט? מיינקראפט, באמת? סיריוסלי? אומייגאד. ככה בדרכים יותר פשוטות לצייר את זה. הנה, אתם רואים? הוא פשוט מנחש את כל המילים שקיימות במשחק שהוא זוכר. הנה, הוא פשוט ניחש את זה, אומייגאד, וייב. לא. אין לי מושג. אין לי מושג. סורי. לייק! שנייה אחרונה. אבל זה לא כיף, הוא פשוט מכיר את כל המילים. נו, תציירי משהו, תצייר משהו, אני לא יודע. גאדס קילר זז. חמש עתיות. What is that? לא. פר. יש. יכול להנחש את זה קודם האמת, אבל... כי הוא קצת הקדים אותי. אני מקום אחרון! ייי! תורי? עוד לא. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 אותיות. וואו! Show me that blackness! What is that? That you are drawing. מה? What the? סקלטון. נו, אומייגאד. האמת שהיא צעירה ממש טוב. ממש טוב. Girls tent. Oh, זה יהיה קל. נראה לי. אוקיי, זה קצת התעקם לי. תבינו את הכוונה, אוקיי? Tent. It has a flag on it. There. כמה אנשים מנחשים. Yeah, give me points. וואו! איזה אוהל מכוער. לא הייתי נכנס לשם גם אם היו משלמים לי כסף. אוקיי. תצייר לי משהו, מריו. היי, תפסיק לנחש מילים, גדמת, פשוט מכיר את כל המילים. תוסיפו מילים, מיינפלקס. וואט? מה? לעזאזל. מה? הוא פשוט כתב את האותיות, אני לא מזהה, אבל מה הוא כתב? Moose? How is that even moose? God damn it. אני מפסיד פה לנחשנים מנוסים. בוא נו, הוא כותב את כל המילים, תפסיק. What is it now? Hole. מה? What is that?
יש! אומייגאד, אני גאון. אני פשוט גאון. אסם! It's a burn! יש! לא יודע איך חשבתי על זה פתאום, אבל... I'm a fucking genius. Prove it. Prove it that I'm not a fucking genius. בואו נראה מה מצייר. אני לא רואה... וואו. Something's black. וואו. What? צייר כבר. What the fuck is this? תפסיקו לדעת את המילים. אייס משהו. אייס בול? לא, אייס... אייסברג? מה זה אייסברג? טוב, זה הגבול של האנגלית שלי. אייסברג, אני כבר לא יודע מה זה. אל תגזימו בבקשה. תפסיק לנחש מילים של שש אותיות. I'm gonna shoot you in the head. Black. What is this? Clown? לא. די לנחש! סטורם! זה לא נראה כמו סטורם כל כך, אני מצטער. מתי אני מצייר? When do I get to draw? טוב, יאללה, גם אני. בואו. כיס, ליין, מילים. אני לא יודע. אני לא יודע. די! תפסיקו כבר לנחש מילים, רנדומלי. Oh my god. What is that? Fire? למה לקח לי כל כך הרבה זמן? עכשיו תורי, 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 תורי. Not yet. די, תפסיקו לנחש את המילים, זה לא הוגן. What is you? מה? מה זה אמור להיות? ביץ'. פאק יו! נכה שנייה לפניי! גאד דמת. הייתי קרוב. הייתי ממש קרוב. בוא נה, עם ציירת טוב זאתי. קוראים לה? פורם יוניקורנס. או! איגלו! אוקיי, זה לא יקל. אוקיי, בוא נעשה בוטום ליין כזה. נו, קדימה, זה לא כזה קשה. נעשה פה כוכבים. שיהיה לכם פה כוכבים. אומייגאד. קום שלישי. בוט, כיס. זה כל מה שאני יודע בערך. טנט. טוב, הוא לא מצייר. אין לי כוח. שיפ. לא? מה זה? What are you? מה זה? נו, תנו לי עוד אות. מה? אין לי מושג. טייל. סיריוסלי, זך היה היחידה שיכולת לצייר עם זנב. נשים פה, פשוט. What are you drawing? Child. לא. קלאון. יש! יש! I'm the fucking king of the fucking world. טוב, אני לא. כי אני... אני אפסיד. אני פשוט אפסיד. טוב. מקום שלישי? זה עובר? זה עובר? What do I get? What do I get for being third? What do I get? What do I get for it? Yay! I won! לא, באמת ניצחתי. זהו, זיקוקים, הבנו, יאללה, שלום. טוב, אז תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה. אני ממש נהנה מהמיני גיים הזה, אני כנראה אעלה אותו עוד בזמן הקרוב.
אם אתם בסדר עם פרקים של תמיר פלייז, כי זה המיינקראפט שהכי קל לי לצלם ואני גם הכי נהנה ממנו את האמת, אז תגידו לי, אני אולי גם אעשה עוד לייבסטרימס של מיני גיימס אם תרצו. זהו, אז תכתבו לי, ותודה רבה שוב שצפיתם, אני הייתי תמיר טיף מיינקראפט, ועד הפעם הבאה,